ברוכים הבאים, זהו סרטון הברכה על פלטפורמת אבטרייד. בסרטון קצר זה תמצאו כלי מחקר, אותות שוק ותובנות בתוך הפלטפורמה. לא יודעים במה לסחור? תנו לכלים לעזור לכם במחקר. ראשית, פיתחו את התפריט הראשי כדי להגיע לדיסקאברי. כאן תמצאו את כל כלי הטריידינג סנטרם. כאן יש לכם מדורים כמו חדשות אנליסטים, מרקט באז, רעיונות פורקס נבחרים ויומן כלכלי. השתמשו במרקט באז כדי לאתר מכשירים פעילים ולגלות מה נאמר אליהם. דפדפו בין הכלים ובחרו ביומן הכלכלי כדי לבדוק אירועים קרובים ואת השפעתם בעבר. לאחר מכן פתחו את אותות המסחר בתפריט הראשי. אלו הם האותות הזילים. הקישו על הצגתו. תראו תצוגה מפורטת עם רמות יעד וההקשר. מכאן תוכלו לסחור באות ישירות בפלטפורמה על ידי לחיצה על קנייה או מחירה. כך משתמשים באותות ובכלי חדשות כדי לתמוך בתהליך המחקר שלכם.